מסופר על יהודי אחד שקראו לו נתן שוב, קבור בטבריה. זה היה יהודי, היה ילד שהוא היה חריף שכל, חריף מוח מאוד, מאז קטן, שהוא היה קטן בכיתות, הוא היה מצטיין ביותר, המתמיד ביותר. ומאז שהוא היה צעיר, הוא היה, היה לו שאיפות להיות בעל דעה, להיות בעל השפעה, בעל כוח. והעמידה, הגאווה שלו, הייתה גרועה מאוד. וכבר שהוא היה בחור צעיר, הוא כבר נבחן לרבנות, הוציא תעודות, נבחן אצל כולם. עבר את הכל בהצלחה. והוא רצה להתחיל לקבל השפעה, לקבל תפקיד. אבל הרבנים שראו את העמידה המגונה שלו של הגאווה ואיך הוא מתנהג, אמרו, זה כל הכבוד לידיעות שלו, אבל הוא לא ראוי. וכל מקום שהוא ניסה, שמו לו רגליים ולא נתנו לו להיות רב במקום. עד שהוא קלט ואמר, אתם עושים לי ככה? אין בעיה. אני אראה לכם מה זה. הלך ופרה הכל. הלך לצד השני, לנצרות, ושם התחיל ללמוד, ועלה ממעלה אחרי מעלה, עד שהוא נהיה קרדינל. נהיה ברמה הגבוהה של הנוצרים שם למעלה, כבוד גדול, והיה מוציא דברי שטנה על היהודים. יום אחד התחיל שם המלחמה שהיה נגד היהודים, התחילו שם לטבוח, להרוג ביהודים, הוא ידע, עדיין הוא יהודי. ואין לו ביטוח אם מישהו לא עכשיו יחפש, הנה גם להתעלל בו. והנה הוא הולך לישון בחלום הלילה, ומגיע אדמור, נראה לי אדמור מדיסקין, אני לא זוכר, אני חושב שזה היה הוא, מגיע אליו בחלום, והוא אומר לו, נתן, בוא אליי. אותו נתן רואה את זה, הוא קם מזועזע בבוקר, עוזב את הכל, הולך לאדמור, ומתחיל לבכות. והאדמור נותן לו דרך תשובה, כיצד לחזור בתשובה, עד שנהפך לבעל תשובה גמור, שכל היום היה מסתגר בבית שלו, מתפלל, לומד תורה. אמר לו הרב, תגיד לי, עזבת את הדת, את התורה, את היהדות, הלכת לצד השני, למה לא שינית את השם שלך? מה זה נתן שוב? היית מוציא איזה שם ככה שמתאים לנוצרים? אמר לו הרב, אני אגיד לך את האמת, תמיד אני ידעתי שאני אשוב, לכן השארתי את השם נתן שוב. תמיד ידעתי בתוך תוכי שיום אחד אני אחזור לעם ישראל, לתורה הקדושה.